כל פעם שאני אוכלת יוגורט נובה, זה עושה לי טוב. כל כך טוב שמתחשק לי להתחיל לרוץ. להתחיל לנשום נכון. להתחבר לעצמי. להתחבר לטבע. להתנתק. טוב. נראה לי שאני אתחיל בלסיים את היוגורט. תתחילו את היום עם יוגורט נובה. הכי טבעי, הכי טוב. על פי סקר דעת קהל. יוגורט נובה. תעשו לעצמכם משהו טוב.